אני נמצא בקיבוץ צופה שבדרום, רק 2 קילומטר מגבול רצועת עזה. אני באתי כדי להראות לעצמי בתים שנהרסו בהתקפות טילים לאחרונה. וביקרתי בשני בתים ואני ראיתי שהיה פה נס גדול. נס גדול שאף אחד לא נהרג, אף אחד לא נפצע. וזה מזכיר לנו את הניסים של חג חנוכה. עכשיו אנחנו בעת הניסים, ואני מאחל לכל אחד ואחד מכם חג חנוכה שמח, חג שקט ושלום, חג של הורים וניסים, וזמן טוב עם משפחה. חג שמח. על הניסים